מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל היא מדינת ישראל. אילו מחשבות חלפו בראשו של דוד בן גוריון כשהקריא את הכרזת העצמאות, ומה הרגישה גולדה מאיר כשחתמה ביד רועדת על המגילה? מה זה, על מי זה לא שלו? בפעילות הכרזת המדינה לא צריך לדמיין. אפשר ממש לראות, לשמוע ולחוש את הרגע החשוב הזה דרך עיניהם של מנהיגים גדולים וגם מנהיגים קטנים, מוכרים פחות, שבלי התעוזה, המעוף והאומץ שלהם לא היינו כאן היום. כל קבוצה מקבלת דמות. אתם צריכים באופן כזה די מהיר ללמוד את הדמות ולהציג אותה אחר כך בפני שאר הכיתה באיזושהי דרך. מי היה ראש הממשלה שאהב לעמוד על הראש? מי הציב חלק ניכר מהסמלים הבולטים של מדינת ישראל? לי הפעילות הזאת הרמה למשל להבין שמאחורי החזרת העצמאות יש גם אנשים שאנחנו לא מכירים שמאחורי הקלעים ושצריך לתת להם כבוד. בקבוצה אתם צריכים להגיע להסכמה על שני הדברים שצריכים להיות במגילה ודבר אחד שלא צריך להיות במגילה. במהלך הפעילות החווייתית והייחודית הזאת, מכירים החניכים את האירועים שקדמו להכרזת המדינה. מקיימים סימולציות של ניסוח מגילת העצמאות בתנאי לחץ, נחשפים לסיפוריהן האישיים של דמויות חשובות ומפתיעות שהיו מעורבות בטקס ההכרזה, ומשחזרים את מעמד ההכרזה עצמו בעזרת תפאורה, תלבושות ואביזרים. ואולי חשוב מכל, מוצאים את נקודת החיבור, חושבים ומביעים דעה, ומסיימים בניסוח החזון האישי שלהם לעתיד המדינה. בגלל שהפעילות הזאת היא לא שגרתית, אז אנחנו לומדים בדרך שהיא יותר מענה ויותר כיף לנו להיות חלק ולהיות שותפים בדבר הזה.